כדי לרצות לשמור על החיים שלנו ועל השפיות שלנו. אז אני גאה בלהיות גזענית! אני גאה בלהיות גזענית! אם אני גזענית בשביל לשמור על החיים שלי, אז אני גאה! חברים, אני היום במליאה אמרתי, הסודנים הם סרטן בגוף שלנו! According to the Israeli Coalition Against Racism, incidents of racist incitement by Israeli public figures doubled in 2012. In many cases, the targets of their hateful invective were not Palestinians, but African migrants. את עם קושי לנסוע! את תנסוע עם קושי! לכי את והוא! תלכי מפה! תלכי! את תנסוע עם קושי! לכי! לא מתביישת! אנחנו נגיד פה לכל הצבועים האלה, לכל הצבועים, אתם רוצים לעזור לאפריקאים? תיסעו לאפריקה. אתם רוצים לתת להם אוכל? לכו תיתנו להם שם. זאת המדינה היהודית היחידה שיש לנו. למה זה מאיים שיהיו פה עוד מיליון אפריקאים? זה מאיים כי לא תהיה פה מדינה יהודית. המדינה שלנו, תקשיב, המדינה שלנו שונה ממדינות אחרות. המדינה שלנו היא מדינה יהודית ודמוקרטית. זה איזון מאוד מאוד לא פשוט, זה יכול להיות תרתי דסתרי במקומות מסוימים. זאת אומרת, דברים סותרים זה את זה במקומות מסוימים. במידה ותביא לפה מיליון אפריקאים, אז תחדל מלהיות יהודית. Here is a rabbi that we filmed, one of many who labored to promote the religious edict. זה מהלך שניסינו פה להוביל בעיר, לא להזכיר להם בתים, לחץ כזה ולאחר שדיברנו מהקהילה שלנו והסתובבנו, לנסות להקשות עליהם. אנחנו גזענים